What is a child? A child is a person that dreams more than he remembers. If you dream more than you remember, you are young. If you remember more than you dream, you are old. ישראל. בארץ ישראל, אני אוהבת כל המקומות. לא הייתי רוצה לגור בשום מקום אחר. זאת הארץ שאני מבטיח לי. ישראל זה הבית שלי, אז אני מכירה את ישראל. ואני... ויותר נעים לי פה, ואני מרגישה פה יותר בטוחה. אנחנו ארץ קטנה, יחסית, אבל מאוד מפותחת. יש לנו קשרים עם ארצות גדולות, ויש לנו צבא חזק. ויחסית למדינה כזאת קטנה, אנחנו מאוד חזקים וגדולים מבחינה נפשית. ישראל היא מקום ממש יפה. זה מקום מדהים, וכיף להיות בו. ישראל זה הבית. אני אוהבת את ישראל. If you look at my friends in my class, they're like independent. They do stuff. In Israel, you're a little more independent. And in Israel, you see tons of people walking around at bus stops, kids running around in the parks. בתור ישראלית, אני חושבת ש... כאילו, להגיד לילדים האחרים בעולם שהם... שלא יחשבו עליהם דברים רעים בגלל כל מה שהעולם אומר עלינו, כי לפעמים זה גם דברים לא נכונים, וצריך באמת להכיר בן אדם ישראלי כדי להגיד עליו משהו. ולדעתי, ישראלים זה עם פשוט באמת נפלא, והוא מתורבת ומדהים, ואנחנו באמת מאמינים שיום אחד לא יחשבו עלינו את הדברים הרעים האלה. إذا كنت رئيس حكومة أول إشي بعمله بعطي مصاري للفقراء وبعمل سلام بين العرب واليهود. أنا حلمت على دبر دي مسوبخ بيامنا بمسيوت بمعنى شيء شلو تمي تمي חושבת וחושבת שכשאני אהיה גדולה אז אני לא אצטרך להיות בצבא ו... שבאמת העולם משתנה לצבא כזה. כי אני באמת מעדיפה שיהיה שלום עם כולם, ובעיקר עם כאילו, עם האויבים שלנו, כי בסופו של דבר כולנו אחים. ואני חולמת על... אני עושה שינוי, אני לא יודעת איזה. פשוט איזשהו שינוי של משהו. I say you should come to Israel. When you gotta do what you gotta do, because it's on, there's flights and stuff. It's not like you have to walk, like 20 hours all the way to Israel. So just, you know, you can come on plane, come to Israel, you know, it's not that hard.